עזוב את השטויות ותתחיל לחיות. ככה זה אצלנו, הדרך היחידה לעלות. תהיה מודפס על שטר, יהיה רחוב על שמך. הרוחות שחיתו תפקיד בכיר בלשכה. תודה ללהקת קדחת, ותודה גם לכם שהייתם איתנו. אחרי החגים אנחנו שווים במתכונת הרגילה בשעה הזאת, ובמקום הזה כבר מחכים לכם. להתראות. Yeah, Lucia, can you think of